חן ורבר, בן ורד וצחי, נולד בח' בחשוון תשנ"ב, 2 באוקטובר 1995, במושב גליה ליד רחובות, אח ל5 אחים גדולים וקטנים. את התיכון סיים חן בהצטיינות במגמות ריאליות, ואף קיבל תעודת הצטיינות מדעית. נוסף על הישגיו הגבוהים בלימודים, הפגין חן כישורים חברתיים יוצאי דופן, והוענקה לו תעודת הצטיינות על פועלו בחברה. בצופים חן היה דמות מובילה ואחראי, אשר היה דמות חיובית ומובילה בהיותו כחניך, מדריך ומרכז צעיר. לאחר שסיים חן את לימודיו בבית הספר התיכון, התנדב לשנת שירות בקריית ים ובירושלים, ואף בתקופה זו הקפיד לפגוש את חניכיו מן הצופים בסופי השבוע. בפברואר 2015 התגייס חן לצה"ל, הוא שירת בחיל המודיעין, ביחידה 8200 ועבר קורס ממ"ס. אף כאן ריכז את כולם, ארגן, גיבש ודאג. בשירותו כתב מערכי הדרכה, ואף השאיר אחריו 4 אפליקציות שפיתח. הוא הצטיין לאורך כל הקורס, ובסיומו שובץ למפקדה בבסיס חיל המודיעין בגלילות. וכך כתבו עליו חבריו ליחידה. יש אנשים שנכנסים לחיינו, שגורמים לנשמה שלנו לרקוד. הם מעוררים אותנו להבנה חדשה ולחישה של חוכמה. חן ורבר נפל בג' באייר, תשע"ו, ה-11 במאי 2016, בעת מילוי תפקידו. הוא הותיר אחריו הורים, 3 אחים ו2 אחים למחצה. הוא הובא למנוחות בחלקה הצבאית בבית העלמין ברחובות, בן 20 בנפלו, יהי זכרו ברוך.